אני נולדתי במושב, בצפון. שם גדלתי. להוריי היה משק חקלאי קטן מעורב, ועיקר הנטל של העבודה היה לי מי, כי אבי היה עסוק בדברים אחרים, ואני לא נתתי יד, לא השתתפתי בשום עבודה במשק, במשך שנים. ולפחות פעם אחת שמעתי שיחה בנוריי, איך זה שאני לא עוזרת ולא מתעניינת ולא אכפת לי, ומה יהיה? מה יהיה בסוף? יום אחד אבא שלי הגיע מהרפת עם בשורה שנולדה עגלה מיוחדת. העגלה הזו עצמאית, נולדה לבד, בלי עזרה של בני אדם, ונמצאה ממתינה בתוך תעלת הזבל. הוא בחר לקרוא לה איזבלה. אני מיד התאהבתי ברעיון, והחלטתי שזאת תהיה עגלת המחמד שלי. ובאמת יצרתי את הקשר מיוחד. ביקרתי אותה, ניתפתי אותה, אכלתי אותה, והייתה לי הרגשה שגם היא רואה בי חברה. כאילו נוצר בינינו איזשהו קשר הדדי, עגלה, ילדה. יום אחד היה צריך לקחת אותה לפריה. ואז התנדבתי לעשות את זה. לקחתי אותה קשורה לשרשרת הברזל הכבדה, והובלתי אותה אל הפריה. כשהסתיים הטיפול, היה צריך להחזיר אותה הביתה. ושוב, ליוויתי אותה כשהיא קשורה לשרשרת, ואני אוחזת בשרשרת, ואנחנו צועדות בשבילי הכפר, לכיוון הבית שלנו, הרפת שלה, הרפת שזה הבית שלה. היא כנראה הרגישה שמתקרבים, ורצתה להגיע מאיזושהי סיבה, לא יודעת. ואז היא האיצה צעדים, ואני בעקבותיה, והקצב עלה, ועלה, והתחילה לרוץ, ולרוץ מהר יותר, ואני אחריה, מהר יותר, עד שרגליים שלי התנפנפו ממש באוויר, ופתאום השתתחתי על הכביש, והיא המשיכה בריצה הביתה, ואני נשארתי לבד על הכביש. מאוד נעלבתי, כמובן שגם זה קעה ונפצעתי, ונשארה לי אפילו צלקת על המצח עד היום הזה. אז אני לעולם לא יכולה לשכוח את עגלת המחמד שלי, איזבלה.